מים אפורים הם מים שאפשר למחזר בבית, כמו למשל מי מקלחת שבמקום לזרום לביוב ישקו את הגינה. אז למה במדינה שמתייבשת לא מעודדים אותנו להשתמש במים אפורים? היום באחרי נועם מבול סימן שאלה, רותם אברוצקי וחגית גרופ גלס מנסים להבין. אוקטובר, מצפים לגשם ובינתיים הגינות מתייבשות. ההצלה יכולה להגיע אלינו גם מהמים האפורים, שאותם אפשר לייצר בשפע, מהמים שכבר היו בשימוש. הצינור הזה יוצא מהבית ממה? מקלחות, כיורי רחצה שנמצאים בתוך המקלחת ומכונת כביסה. אוקיי. המים נכנסים לתוך המיכל הזה, אני רואה טוף וצמחים. אתה רואה פה בעצם את הצמח גומה שהוא צמח נחל. הצמח הזה באופן טבעי בטבע הוא מחמצן את המים, הוא מחטא אותם. יש פה 3 שכבות של טוף בדרגות גס שונות, שבעצם מסננים את הלכלוך ומעט מחמצנים את המים. האדריכל אריק אבוטבול המציא את המערכת הזאת, טפטוף ירוק הוא קורא לה, ומטרתה לסנן ולהשמיש את המים האפורים, כך שיהיו ראויים להשקיית הגינה. בישראל קיימות היום מערכות שונות ומגוונות לטיפול במים האפורים, כמו האלתור הזה שצולם בבית פרטי במושב במרכז הארץ, ובמקרים אחרים מערכות משוכללות יותר המבוססות על צמחייה בלבד. ביישוב להבים למשל, כל הגינון הציבורי מושקה במי קולחין מטופלים, והפריחה הירוקה בלב הנגב מרנינה את הלב. מכל כזה זה 200 ליטר. אנחנו רואים שהוא משקה לפחות פעמיים ביום. זאת אומרת, אנחנו משתמשים ב-200 ליטר, פלוס מינוס, ליום בטוח. אז 200 ליטר ליום חסכנו, כי זה ההשקיה, תעשה כפול 30 יום. יש לנו את זה. 500 שקל כל חודש, חיסכון. חיסכון של 500 שקל. 500 שקל. למעשה, אנחנו לא עוברים את המכסה. אנחנו עומדים בתוך המכסה. 15 קוב? כן, אנחנו עומדים בדיוק במכסה. ואני, מה לעשות, אני מתקלח לפחות פעמיים ביום. אנחנו 5 נפשות ואני מתקלח משהו כמו עוד אדם, 6 נפשות. ואנחנו מצליחים להתמודד עם זה יפה מאוד. מחזור מים אפורים, המים עם הסבון מהמקלחת, נעשה כבר שנים במדינות רבות בעולם. באריזונה למשל יש תקנות ברורות כיצד לעשות זאת. ואצלנו יש את משרד הבריאות ששנים מתנגד באופן מסורתי לכל הצעת חוק פרטית למחזור מים אפורים. הגישה של משרד הבריאות היא גישה של ראש קטן. אני בהחלט מבין, אם היה לנו הרבה מאוד מים, היינו משתמשים במי שתייה לכל דבר. זה אולי מצב עדיף, אבל זה לא מצב אפשרי במציאות שבה אנחנו חיים. אחרי שכשלו בכנסת הקודמת, חברי השדולה הירוקה מתעקשים עכשיו להסדיר בחקיקה את הטיפול במים האפורים. מנגד משרד הבריאות מביע חשש שבמדינת הפרטאץ' שלנו המים האפורים או המטופלים יתערבבו במי השתייה, וכזכור מתעקש אפילו שלא לאפשר השקיית פרדסים ומטעים גם במי קולחין אם הם סמוכים לבתי המגורים. הגיע הזמן שמשרד הבריאות יבין שלטובת מערכת הבריאות במדינת ישראל כדאי שיהיו לנו מספיק מים, קודם כל. וכדאי שמשרד הבריאות יבין גם שיש תשובות לשאלות שמטרידות אותו. משרד הבריאות בסך הכל מתבקש להתחיל פה דיאלוג אמיתי איתנו, מציעי החוק. צנרת של מים אפורים מסומנת בצבע סגול, ולקינוח אפשר להזרים למערכת הטפטוף של כל בית גם את מי המזגנים שיכולים להוסיף 50 ליטר מים ויותר בכל יום. אבל למשרד הבריאות יש רגליים קרות, ואפילו לדון בחוק הם חוששים. כך מתייבשת לה ישראל בשקט, שוב, ללא תכנון ארוך טווח.